קו אחד, אנחנו לא אמורים בזבז... לא אחי, מקו אחד יהרגו אותנו פשוט, מה יש לך? אבל למה? לא רואים אותם בסדר, עד עכשיו לא הצלחתם פעם אחת ככה בדרך הזאת. כי אנחנו צריכים לבנות יותר בפנים, לא בחוץ, מה זה? וואי, בסדר, בסדר. עכשיו ילך לי השיח, איזה בסה? הלך לי השיח! מה? הלך השיח? כן, זה בסה? טוב. זהו, מה אתה עושה? מה? אבל יש סייף זון, מה? לא, מה אתה עושה כאן? מה, אי מלא, זה מסכן. ארל! מה? מה? למה שאתה עושה את זה? ארל! מה הבעיות שלך? מה אתה עושה? אתה כאילו מצחיק, אחי? מה? למה אתם הומואים? מה אתה? מה יש? זה לא אמור להיות כזה. למה שאתה עושה את זה? הרסת אותו על ארל. מה יש לך? גגים. איזה מסכן. למה לא הייתם שמחים? לא הבנתי. זה לא אמור להיות ככה, שמע. מה? מה זה משנה? ארל, יש לך בעיות. היה אמור להיות אתה מסכן. לא הבנת, עמית. ארל, לא שתוק. אל תגיד. פשוט מסכנים. מה אתה רוצה? וואי, שמע, איזה מבעסים, צוחקים קצת, גם ככה היינו מפסידים. לא, אתה גם צועק עליי שאני מנסה לבנות את זה עם שכל, וגם אתה מורק אותי, תשמע, יש לך בעיות. תשמע, עמית, לא ראיתי שאתה שם, זה היה בטעות, מה? בכלל לא ראית.